לפני די הרבה שנים נכנסתי כמתנדבת לקבוצת מתנדבים שנקראת מחוברים לחיים. אני מתעסקת הרבה עם מסעות לחולים ועם ארוחות למשפחות שצריכות. אז הקבוצות האלה שכבר קיימות כמה שנים טובות, השתמשנו בהן גם לצורך המלחמה, והעשייה נתנה לי כוח להמשיך קדימה. אני כשהייתי קטנה, אמא שלי אמרה לי משהו שנכנס לי חזק בלב, כל יום תעשי משהו טוב אחד. אז גם אם זה רק דרך הוואטסאפ, ככה לשדך בין אנשים שזאת תכין ארוחה לזאת, או זה יעזור בהסעה לזה, או זה יבוא להרכיב איזה מדף לזה. זה מין הרגשה טובה כזאת שהצלחתי לעשות חיבור של מעשה טוב. תורה בבוקר, יחסית ידענו די מוקדם. אנחנו מתארגנים לסעודת חג, ואז אני מקבלת טלפון מאחת הבנות, שאלקנה נמצא באירוע, שכנראה הוא הבטיח מסיבה, שהוא נפצע, ושאני אחפש אותו. ולאט לאט ככל שחולפות השעות, אני מבינה שיש פה משהו גדול שעוד לא ראינו כמותו. כשהוא הגיע לבית חולים, הוא השיג טלפון ממישהו שהיה איתו בחדר, והתקשר להגיד שהוא פצוע, אבל הוא בסדר. שכבתי פה 7.5-8 שעות, עם חור ברגל. פצוע? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. כשהגענו עם אלקנה זה היה שוק. הוא עוד שכב ככה במיטה, כולו פצוע, והוא אומר לי, אמא, אני חוזר להביא את החברים שלי שנחטפו. קיבלתי צו 8 לבית חולים, ואיך שאני יכול לעמוד על הרגליים, אני חוזר, ואמרתי לו, כן, אלקנה, זה הדבר הכי נכון, הכי טבעי, הכי פשוט. בטח שברגע שתרגיש טוב, תקום על הרגליים, ותלך להביא את החברים, תלך להילחם למען עם ישראל. נכנסו לעזה, בוקר שגרתי, התקפה, התחבל לי שם מחבל מתואר, ירה עליי RPG, פגע בי, התפניתי לבית חולים, שיקום, ומהיום הראשון היה לי ברור שהמלחמה לא נגמרה. השתקמתי תוך איזה חודש, חזרתי לקרב. מה שבעיקר גרם לי לחזור ללחימה זה התמיכה והתעוזה שההורים והאחים נתנו לי. הייתי בבית חולים, שכבתי שם על המיטה, אבא ואמא הגיעו, אמרו לי, חביבי, המלחמה לא נגמרה, אתה צריך להשתקם ולחזור, יש לנו שם עוד חטופים, חטופות. לפני מספר שבועות נפצע גם בננו דוד במהלך לחימה בצפון. בננו דוד קרוי על שם אבי זיכרונו לברכה, איש אצ"ל שנלחם בבריטים למען הקמת מדינת ישראל. והיום דוד והבנים יצאו להילחם באויב, לנקום בו ולשחרר את החטופים. אנחנו אחראים רק על להמשיך לנסות, להשתדל. ובעזרת השם, בזכות המוכנות הזאת בלב שלם, אני מאמינה שהקדוש ברוך הוא יביא לנו ניצחון גדול.